לכולם. ברוכים הבאים לפרק נוסף בלנהל עסק פעילות, אני שרון גולן והיום יש לי את הכבוד לארח שוב בפעם השמינית כבר, חישבנו את זה ממש לפני רגע, את דבי קצב, מומחית לניהול כלכלי וניהול מידע אישי. בפרק היום אנחנו הולכות לדבר על סיכום אמצע שנה, תכנון קדימה במצב של אי וודאות ולמידה מתוך העשייה שלנו. אז בואו נתחיל. היי שרון, והי לכולם, וברוכים הבאים ל"המתקצבת", <laughs> כי הפרק הזה עולה בשני הפודקאסטים שלנו, אז לי יש את הכבוד eh, לארח ולהתארח <laughs> <laughs> eh, אצל, eh, אצלך שרון גולן, eh, ובאמת אנחנו נדבר על סיכום אמצע שנה, באופן ספציפי אנחנו בשנת 24, שנה לא פשוטה, eh, אבל אני מניחה שזה רלוונטי לכל שנה, וכמובן לתכנון yeah. קדימה. יפ, yep, אז נתחיל. Uh, נתחיל. Mm -hmm. קודם כל אנחנו ניתן פה איזשהו רפרנס שזה פרק שני בעצם מתוך סדרה של שניים שאני עושה אצלי, um, על נושא של תכנון שני או, או של אמצע שנה או ריסט אמצע שנה, איך שקוראים לזה בחו"ל בדרך כלל. Uh, אז מי שרוצים הולכים, uh, יכולים לחפש את פרק 95 אצלי בפודקאסט. שבו יש את, את כל הדברים שאני מסכמת עם עצמי, ואיך אני ממליצה לכם לסכם את האמצע שנה, כל מיני שאלות מעניינות. כמובן שאנחנו גם חלק מזה נפרט היום בפרק. Mm -hmm. והפרק כמובן, כמו שאמרתי, יעלה בפודקאסטים של שתינו, אז מי שרוצים, תאזינו פשוט איפה שנוח לכם. או בשניהם. או בשניהם, אם בא לכם להקשיב לזה פעם כן, את יודעת, יש ההפנמה יותר טובה כשמאזינים בפעם השנייה, אז... זה יותר מה. מוביל לעשייה, ואנחנו שתינו בעד עשייה ויישום, ולא רק אה, האזנה ותכנון. כן. אז בואי נתחיל. Eh, קודם כל נתחיל מסיכום של האמצע שנה. אז בואי תספרי קצת איך את נכנסת נגשת בעצם לסיכום הזה של המחצית הראשונה של השנה. מה את עושה ואיך את חושבת על זה. אם זה. אני עושה, סתם. <laughs> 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 אז כן, אז ברור שאני עושה, אבל אולי תתפלאי או תתפלאו לשמוע, אני לא פנאטית בעניין הזה, אוקיי? עם כל זה שאני עוסקת ומתעסקת עם מספרים, בין היתר, כשזה eh, מגיע לעסק שלי ואני לוקחת אותו מאוד ברצינות, eh, יש מספרים שאני באמת מאוד קפדנית עליהם ויש כאלה שפחות, אולי את אפילו יותר ממני. אז eh, אני חושבת שחשוב לי להגיד את זה וכן eh, לתת לזה דגש כי... Uh, לעתים אנשים חושבים ששתינו, אני גם בגלל ש... תחום העיסוק שלי ואת בגלל תחום העיסוק שלך שהוא שונה אבל הוא, הוא גם כאילו תכנון ויעילות ו... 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 וכולי, שאנחנו כאלה שכל הזמן על המספרים ואנחנו לא זזות בלי להתייעץ עם הטבלות אקסל שלנו, אז זה לא... זה לא ככה ביום יום, אז אפשר להירגע, הכל בסדר. אנחנו נורמליות ואנחנו ממש... כן, תראי, אולי אנחנו קצת יותר, את יודעת, מבעלי עסקים אחרים. אבל בסך הכל, כן, אני חושבת שגם זו נקודה שמאוד חשוב להגיד אותה, כי אנחנו לא רוצות לבוא ולהגיד, בואו תרגישו רע עם עצמכם, כי אתם לא עושים משהו מסוים, חלילה, להפך, אנחנו אומרות, בואו אנחנו ניתן לכם את ה... דרך שבה אנחנו חושבות על הדברים האלה, או מה כדאי אולי לחשוב, איך לגשת לזה בכלל, ולמה כדאי לעשות את הנושא של בכלל לסכם אמצע שנה, לעשות את כל הריסט הזה של לחשוב רגע על מה שהיה עד עכשיו ומה אני רוצה שיהיה קדימה, ולאו ולא, דווקא בהכרח להסתכל על זה ברמה רק המספרית של רווחים והכנסות וכאלה, שגם אנחנו ניגע בזה תכף וניכנס קצת יותר לעומק, אבל מעבר לזה, גם לדבר על הרמה, איך זה הרגיש לי. להיות עד עכשיו במקומות האלה ואנחנו תכף נדבר על עוד שאלות מעניינות של. איזה דברים כדאי לנו לבחון בשביל שנוכל להרגיש הצלחה או סיפוק במה שעשינו עד עכשיו. נכון. אז אני, אני אתחיל, בוא ניכנס ככה יותר לעומק כן. כבר מנקודה זו, ואני יכולה לומר שאני ניגשת לניתוח ולסיכום של המחצית הראשונה של השנה, כמו שאני ניגשת לסיכומים רבעוניים, אפילו דו-חודשיים שאני עושה. אבל כמובן קצת יותר לעומק. אני בוחנת קודם כל את המספרים הכלכליים, את ההכנסה, את המכירות מה שנקרא, את ההוצאות. ואת הרווח, שזה באמת טבלאות אקסל שיש לי, שבניתי מזמן ואני פשוט מתחזקת אותם ממש בצורה אדוקה כל חודשיים ואז יש לי את זה בגלל שאני עוסקת מורשע. אגב, אני חושבת שגם עוסקים פטורים צריכים לעשות את זה, למרות שאין להם חובת דיווח במהלך השנה, וזה אחת הבעיות שאני נתקלת לא מעט עם עסקים שהם פטורים, שבגלל שאין להם חובת דיווח לרשויות במהלך השנה, הם משאירים את זה ולא מתעסקים עם הקטע המספרי עד שהם חייבים, שזה בסוף שנה. ואז אם מי שמאזין, אם מאזינים לנו עסקים, בעלי עסקים פטורים, ואני בטוחה שיש, אם יש דבר אחד שתיקחו מפה, כן, בבקשה, כל חודשיים ת, תנהגו, תנהגו לפי אה, הכללים של עוסק מורשה, בסדר? אז כן, תעשו את המספרים האלה, אה, הכנסה, הוצאות רווח, וכמובן, אני בוחנת גם את המספרים השיווקיים, אנחנו תכף נדבר על זה יותר לעומק. אני בוחנת גם את הפרויקטים והמשימות שהצלחתי לעשות, כמובן מול אלו שלא, אוקיי? ואז אני קובעת מטרות לרבעון הבא. אה, במיוחד בהיבט של הפרויקטים, פחות בהיבט של המספרים, אני חייבת להודות, אני לא אומרת לעצמי, טוב, הרבעון הבא או במחצית הבאה מיליון שקל. <laughs> אני... <laughs> <laughs> לא, ברור שהלוואי, אני תמיד שואפת גבוה וקדימה ויותר, אבל אני יותר אומרת, אוקיי, אם אני אצליח באמת לעשות את הפרויקט הזה שהצבתי לעצמי, אז ההכנסה תגיע. נכון שיהיו גם הוצאות, אבל ההכנסה תבוא, כי אני יודעת שזה פרויקט כך וכך, ואני מדברת על דברים. שהם מעבר לשוטף. וכש... עכשיו, כן. אם אני יכולה לעצור אותך שנייה, mm -hmm. כי דווקא אני בתור מישהי שהייתה מורשת וחזרה להיות פטורה, ומתישהו בקרוב תהיה מורשת כנראה mm -hmm. עוד פעם, אני רוצה שכן נדבר על הקטע הזה, כי את אומרת פה משהו מאוד מאוד נכון. יש פה הרגלים שאנחנו רוצים לפתח אותם כבר מהשלב שאנחנו עסקים קטנים או זעירים, כמו שקוראים לזה, mm -hmm. שזה הרגלים שאנחנו צריכים לעשות אותם מדי תקופה, גם אם זה פעם בחצי שנה, לעשות איזשהו ריוויו, ואני רוצה רגע להבין איתך. האם את מדברת על לסכם את ההכנסות הוצאות רווח רק ברמה של נגיד, החצי שנה האחרונה זה הטוטל שהיה, או שאת נכנסת ברמה חודשית, או שאת עושה את זה ברמה של פר מוצר או שירות, או קטגוריה, אם אנחנו מדברים על רמות של מוצרים. אז אני אענה לך. רק בנקודה, לא חובה. כן, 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 אני אעשה את זה קצר. אני כן ממליצה לעשות את זה פר חודש. כלומר, לעשות, כל חודשיים לעשות את העצירה, להסתכל על החודש ועוד חודש שהיו. נגיד עכשיו, אני סיכמתי את מאי ואת יוני, כל חודש בנפרד מבחינת הכנסות והוצאות, ואז יש לי את הסך הכל, אוקיי? ואז אני יכולה גם לקחת את הסך הכל של כל ששת החודשים הקודמים. אם אני רוצה לראות משהו ברמת חודש, יש לי, אם אני רוצה לראות את זה ברמת חודשיים, יש לי, אם אני רוצה לראות את זה ברמת רבעון, גם יש לי, כי יש לי פשוט את כל החודשים, אז אני יכולה לחבר אותם ולסכום אותם ולעשות ממוצעים. שאני רוצה כי הכל נמצא לי כמובן בקובץ אקסל שנותן לי הרבה מאוד גמישות. ואם ומי... את שואלת האם אני מסתכלת ברמת מוצר, אני... אצלי בעסק זה פחות רלוונטי כרגע, okay. כרגע, אבל אני חושבת שזה יכול להיות מאוד רלוונטי לעסקים מסוימים. Uh, כן לראות, uh, לעשות ניתוח בנפרד, כלומר, זה, מבחינתי זה גיליון אחר של אקסל, uh, של ניתוח ברמת מוצר, מה מכרתי יותר, מה מכרתי פחות, במיוחד למי שמוכר מוצרים שהם ממש מוצרי מדף, אוקיי? Okay? אז כן הייתי עושה uh, ניתוח uh, ברמת, uh, זה סוג של small business unit, SBU כזה, מוצר, mm -hmm. כמה הוצאתי, כמה הכנסתי וכמה הוצאתי עליו, אם זה מבחינת פרסום או, או תפעול, אם הייתי צריכה לבנות דברים מיוחדים בשבילו. אז, אז כן, אז כן הייתי עושה את זה לפחות פעם בשנה, או לפחות לפי פרויקט, כי אם זה פרויקט שהוא נקודתי לתקופה מסוימת בשנה, אז הייתי בוחנת את זה ברגע שזה מסתיים. אז כן. אני מקווה שעניתי על השאלה. אני יכולה להגיד שאצלי נגיד, אני עושה, לפחות התחלתי בשנה האחרונה נראה לי. לעשות כל פעם שאני מסכמת קמפיין, נגיד כמו עכשיו, מסיימת מכירות של קמפיין מסוים, אז יש לי אקסל מסודר של כל המכירות של כל המוצר הזה לאורך כל הפעמים, כל המחזורים ששיווקתי את זה, ואז את המוצרי, את האנשים החדשים שנכנסו במסגרת הקמפיין הנוכחי, אני מוסיפה לשם כמה סך הכל הכנסה מכל אחד, כמה סך הכל הכנסה נגיד פר מחזור, וסך הכל הכנסה פר מוצר, זאת אומרת כל נגיד השירות הספציפי הזה, כמה כסף הוא הכניס, או במהלך השנה או אפילו... לייף כאילו לייפטיים, מהרגע שהתחלתי לשווק אותו, אם זה שנתיים שלוש אחורה, כמה כסף המוצר הזה הכניס ולראות ממש את המגמה שהולכת ומשתנה, אם היא יורדת עולה וכאלה. כולל ההוצאות נגיד על הקמפיינים? זה במקום נפרד, אבל כן, יש לי גם סיכום של זה. למרות שכרגע ההוצאות פר קמפיינים הן יחסית מאוד מאוד קטנות, כי אני כאילו לא מממנת דברים. ספציפיים, <דוק> אני עושה מדי פעם בוסט לבוסט כזה. לא, אוקיי, שזה... כי הקמפיין הוא לא פרסום. דברים <דוק> מאוד <אק> מאוד קטנים, כאילו הממובן הרגיל שלי הוא פשוט מביא טראפיק לתוך ה... אה, אוקיי, ה הוא לא ספציפית meantime, לקמפיין. <südk -tablet> זהו, <slamagne> הוא לא ספציפי למוצר. הבנתי. Uh, אז, אז כן, אז מצוין, אז את עושה את זה לצורך העניין. אז זה בדיוק <slamagne> זה. אני רוצה רק להמשיך את מה ש... את התשובה ה... לשאלה הראשונית, שכשאני מתכננת קדימה, את הפרויקטים נגיד לרבעון הבא, לחצי שנה הקרובה, אפילו לחודש-חודשיים הקרובים, אפילו זה לפעמים ברמת חודש או חודשיים, אז אני גם מסתכלת על מה יש לי בכלל בחיים שלי, אוקיי? כי אם אני יודעת שיש לי איזה משהו מאוד מאוד גדול, כמו שעכשיו היה לנו ביוני, בסוף יוני הייתה לנו חתונה במשפחה, אז זה, זה השפיע על היכולת שלי בכלל... להיכנס לדברים עמוקים ומורכבים בחודש חודשיים שלפני של זה כי התשומת לב שלי לא, לא, לא היה לי מספיק משאבי זמן ותשומת לב כדי עכשיו להקדיש לאיזשהו פרויקט מאוד מאוד גדול. אז ידעתי שאני בעיקר אתמודד עם השוטף שלי ואת הפרויקטים mm -hmm. את הקורס שאני עובדת עליו כבר הרבה מאוד זמן אני אצטרך לדחות, שאני לא אוכל כאילו באופן ריאלי להתעסק גם עם זה וגם עם זה וגם עם, ה, עם, ה, עם הפרויקט האישי הזה. אז, אז אני מסתכלת על כל הדברים, הדברים שאנחנו יודעים, יש הרבה דברים שצצים כמובן, אבל ככל שאנחנו יודעים שיש קדימה איזשהו אפילו חופשה, זה יכול להיות שיפוץ, זה יכול להיות כל דבר שיכול לקחת מאיתנו לא רק כסף אלא גם תשומת לב וזמן, אז אני מכניסה. ועוד דבר שאני מסתכלת עליו, אם אני רואה, כבר אנחנו, שאלת אותי איך אני מסכמת, אז אני גם בוחנת את מקומות אחסון המידע שלי. את יודעת למה אני מתכוונת? חשוב. Uh, כן, אבל אני חושבת שכדאי שתפרטי, כי יכול להיות שמישהו לא יודע okay, פחות פה... בדיוק על מה מדובר. אוקיי, okay, אז שוב בקצרה, אני מסתכלת במיוחד על המחשב שלי ועל הטלפון שלי, אבל גם על אחסון הענן, אני בודקת כמה מתוך סך הכל המקום שיש לי, כמה ממנו השתמשתי וכמה פנוי, אני אוהבת שיש לי כמה שיותר מקום פנוי בכולם, אז אחת המשימות ששמתי לי למשל עכשיו, לחודש הזה, לחודש יולי, היא לזכור את המ... את כמה מקום יש לי בכל אחד מהמכשירים האלו, המקומות האלו, ול... לנסות לצמצם, להעביר מהטלפון לדרופבוקס, וגם בתוך המחשב עצמו, לפנות כמה שיותר מקום, כי יש כל מיני קבצים מיותרים, לפנות מקום, איפה שאני יכולה, ובאופן טבעי זה תמיד גדל, אוקיי? אלא אם כן אנחנו מוחקים דברים ישנים שאני פחות עושה, אבל יש הרבה שטויות שכן נכנסות וכפילויות, אז אני בודקת את זה גם פעם בכמה חודשים. זהו. ואם כבר, אז נרים פה למתנה הדיגיטלית שיש לך. אה, תודה, נכון. של סכימה של כל הדברים. של מקומות האחסון. נכון, של מקומות האחסון. כן, זה יהיה בנוט של הפרוטוקול. ואנחנו נשים זה. יהיה לינק, נכון. נשים קישור. נשים אז איך את עושה את זה? אז איך אני עושה את זה? קודם כל, כשאני מסתכלת אחורה על החצי שנה שעברה, אז יש לי מול העיניים כמה דברים פיזיים שאני מסתכלת עליהם. גם יש לי פה איזשהו לוח של... yearly planner כזה שאני רושמת לי כל חודש כאילו את הדבר המרכזי הגדול שאני מתעסקת בו במקרה של העסק הזה בדרך כלל קמפיינים ובחצי שנה האחרונה זה היה ממש קמפיינים חודש אחרי חודש כאילו נכנסתי לקצב כזה. כן. אז הסתכל כזה אוקיי מה היה בחצי שנה האחרונה איזה קמפיינים לאיזה מוצרים מה חזר על עצמו מה היה פתאום. שני שירותים חדשים שפתאום נולדו במהלך התקופה, כי ראיתי ביקוש, אז אמרתי, אוקיי, אני אעשה שינוי באחד המוצרים, ופיתחתי משהו חדש גם. Mm -hmm. אז ככה בגדול, מה היה, ואז ממש להיכנס לכל אחד מהסיכומי קמפיינים האלה, להשוות אותם אחד מול השני, להסתכל בגדול כמה מכירות זה הביא כל אחד מהדברים האלה, כמה מכירות, כמו שאת אומרת, היה בכל אחד מהחודשים בחצי שנה האחרונה, איך גם הגרף של זה השתנה וגדל. Mm -hmm. Uh, ולבדוק גם מה עבד ומה פחות עבד. Mm -hmm, זאת, זאת אומרת, גם מה עבד לי בתחושה, mm -hmm. מה מרגיש לי יותר נכון לעבוד עליו, איזה מוצרים הרגשתי שזרמו יותר טוב, שהפידבק היה יותר טוב מהקהל וכאלה, mm -hmm. ומה פחות, ואז מתוך זה גם לעשות לי רשימה כזה של נקודות של דברים שאני רוצה לשפר, שתכף אנחנו נדבר על זה יותר לעומק. Mm -hmm. uh, ומעבר לזה, יש לי גם איזשהו מסמך uh, סיכום uh, רבעון שאני עושה. שיש שם שאלות שאני עם הזמן אספתי כזה לתוך איזשהו גוגל דוק, שאלות שאני שואלת את עצמי על כל מיני נתונים קצת יותר מספרים, כמו כמה אנשים נכנסו לאתר במהלך התקופה, mm -hmm. כמה נכנסו לכל אחד מהדפים, זאת אומרת מי הדפים המובילים, מהדפי תוכן המובילים, איזה נגיד פוסטים בבלוג או פרקים בפודקאסט היו המובילים, mm -hmm. המון המון מידע שאני אוספת ככה ומסדרת אותו, mm -hmm. ומפעם לפעם, כל פעם שאני עושה את זה אחת לרבעון, אז אני גם מסתכלת על הרבעון הקודם ואומרת אוקיי זה השתנה זה גדל זה ירד זה משהו קרה פה ועכשיו בואו אני אנסה לשבת עם המסמך הזה אחרי שהוא כבר כתוב. ובאמת להסיק מסקנות. את יודעת זה מאוד מה שנקרא בוגר מצידך לעשות את זה. לא אני אומרת את זה בטוב כן זה באמת חשיבה של חברות גדולות. אני אומרת את זה כי. ההבדל הרי בין, בינינו לבין חברות גדולות, ששם אין את הקטע האישי, אולי, ברור שיש, כי יש שם אנשים מאחורי הקמפיינים ומאחורי הכל, <אח> אבל הם לא, הם לא מקדמים את עצמם, הם מקדמים את... לא יודעת קוקה קולה אוקיי מקדמים מותג, שהוא לא בדיוק פה אנחנו מדברים על זה כאילו את יודעת לבחון את עצמנו כל הזמן מול מספרים וזה לא פשוט אז אני אומרת ובקטע הזה את עושה את זה הרבה יותר ממני אני כן מסתכלת אני נכנסת פשוט לסטטיסטיקות שיש לי בדשבורד באתר אוקיי אז אני יכולה לראות ככה אני אפילו לא יכולה להתעלם מזה כי זה העמוד הראשון באתר אז אני יכולה לראות את הסטטיסטיקות באמת ולראות את הפוסטים ש... Uh, שהם uh, ככה יותר פופולריים, ו... אבל אני לא רושמת את זה בקפדנות. אותו דבר עם הפודקאסט, אני נכנסת, אני רואה בדשבורד, אני רואה את הפיצויים. Uh, תראי, פעם ב, כשבאמת בא לי, אז אני עושה, אני נכנסת יותר לעומק ומסתכלת לאורך כל השנים וזה וזה וזה, אבל זה יותר לפן. Uh, אני, כמובן, נרשמים לניוזלטר גם, זה, שוב, זה... זה... In my face. אני לא יכולה להתעלם מזה כי אני נכנסת לכתוב ניוזלטר, אז אני רואה את המספרים. אז, אבל אני לא, לי אין מסמך כזה שאני פותחת ואומרת, אוקיי, בתאריך הזה והזה, בוא נראה כמה נכנסו לפה, כמה נכנסו לזה. לי אין את זה ולך יש את זה, אני לא אומרת שלא יהיה לי, אני חושבת שזה אחלה רעיון, אני, אני פשוט בקטע הזה לקחתי... דווקא ההחלטה כזאת היא שאני לא אתן למספרים לנהל אותי בקטע הזה, כי אני, יש לי את האינטואיציה לדעת מה עובד ומה לא עובד. יש 물론. לי, אוקיי? אז אני לא חייבת את המספרים כדי לראות אותי, אבל לראות כאילו מה אני עושה קדימה. אבל כאילו, לפחות מהבחינה, בראייה ההשוואתית הזאת, אבל אני כן חושבת שזה רעיון מצוין, וכנראה אני גם אאמץ את זה בשלב מסוים, בטח כשאני אכנס לקמפיינים ודברים יותר כן. כאלה. אז כן, אני חושבת שיש פה איזושהי נקודה חשובה שככה, גם אתמול חשבתי עליה, כשהתחלתי לשמוע ספר חדש שאפילו עוד לא סיפרתי לך, שנקרא The Slight Edge, ששמעתי עליו כבר המון המון המלצות, זה לא ספר כזה חדש, הוא בן עשור, אולי יותר, 15 שנה. חשבתי. הוא כבר ב... יש לנו גוגל קיפ מסודר של שתי אני אסתכל אבל אני חושבת שהנקודה המרכזית שלקחתי משם, לפחות עכשיו, בהתחלה של הקריאה, זה שהשינוי המרכזי שאנחנו יכולים לעשות בשביל לראות את השינוי המשמעותי בעסק קורה, זאת אומרת, את הגדילה המשמעותית קורית, זה לא להתמקד לא במספרים ולא בדוחות שאני מוציאה ולא כל מיני, את יודעת, מטריקות כאלה של אגו. Mm -hmm. להפך, אני חושבת שהשינוי קורה ב-1% יותר טוב שאנחנו נעשה. בחצי שנה הקרובה, בחודש הקרוב, בשבוע הקרוב, ממה שעשינו באותה תקופה קודם. זאת אומרת, אם אנחנו מסתכלות על שבוע, mm -hmm. אז איך אני יכולה השבוע להיות באחוז אחת יותר טובה ממה שהייתי שבוע שעבר? מעניין. Mm -hmm. וזה mm -hmm. באמת לא משנה mm -hmm. במה. זאת אומרת, עכשיו זה משהו שאם אנחנו מסתכלות על, יש עוד ספרים שעוסקים בנושא הזה, כמו... אה... <קאבק> אטר וכאלה, שמדברים על הגרף האקספוננציאלי של השיפור של ההרגלים שלנו, mm. שאנחנו תכף נדבר על הרגלים אבל גם 10X, לא? 10X, אני חושבת, ראיתי ש... וגם שקדע... 10X, <קד> נכון. אבל 10X דווקא מתייחס לזה ממקום אחר. אנחנו נשים אולי קישורים לכל הספרים האלה, מי שרוצים to geek out על ספרים מעניינים בתחום <קד> העסקי. אוקיי. Okay. אבל אני חושבת שהקונספט הוא יותר חשוב מאשר הספר. זאת אומרת, הקונספט הזה של... למדוד את עצמי אל מול עצמי, mm -hmm. ל להסתכל על ההצלחות שלי במהלך התקופה האחרונה, על מה עשיתי טוב, מה פחות עבד, ולא לבוא במקום שהוא שיפוטי, אלא לבוא במקום של סקרנות, ובאמת אני רוצה ללמוד מה עבד ומה mm -hmm. לא, בשביל לעשות יותר טוב בהמשך הדרך, mm -hmm. זה, זה מה שמניע אותי. זאת, זאת, זאת אומרת, אין פה קטע של אני רוצה להסתכל על המספרים ולהגיד, יואו, איזה יופי, רשימת התפוצה שלי היא איקס אנשים, זה לא מעניין. זה יכול להיות מעניין לאנשים אחרים, אבל לי זה, זה לא מעניין אותי כמה יש שם. Mm -hmm. מעניין אותי שאני רואה את זה הולך ועולה, אני רואה את ההשפעה הולכת ועולה, אני רואה את כמות הפניות בדיוק. שאני מקבלת. בדיוק, זה מה שרציתי להגיד, לה... בסוף זה נמדד בכמות המכירות. <laughs> נכון, mm -hmm. גם בכמות המכירות, אבל גם במעגלי השפעה שלנו. נכון. זאת אומרת, אם אני מקבלת מייל, כמו שקיבלתי הבוקר, ממישהי שאומרת לי, אני, אני עוקבת אחריך מלא מלא זמן, ועכשיו בואי איקס. ואני רואה שהמיילים האלה הולכים והקצב שלהם גדל, זה מה שעושה לי את הכיף נכון. להמשך קדימה, כי וואי, אני יודעת שאני עושה כך, השפעה. גם, גם אני קיבלתי כמה כאלה לאחרונה, וזה כאילו כל פעם מהמם אותי מההתחלה, כאילו, זה, זה, כמו שאת אומרת, זה הדברים הרכים האלה, שלפעמים יותר נכון. חזקים מהמספרים. זה רך, אבל זה, אבל זה עוצמתי. גם, גם אנחנו הרבה פעמים מדברות על זה ככה בינינו, ש... יש את האנשים שכאילו, את יודעת, את, את אומרת, אני לא יכולה אפילו לגשת לדבר איתם כי הם שם דבר, הם איזה משהו מיוחד, אבל בתכלס הם גם אנשים, נכון. בתכלס גם אנחנו נשים, אנחנו באות לזה מתוך באמת רצון לעשות טוב בעולם, להרוויח את הפרנסה שלנו כמו שצריך, לעשות את כל הדברים שאנחנו, שעושים לנו ולאחרים טוב. ואין פה את המקום הזה של, אני עכשיו, מעניין אותי רק המספרים, לא, זה אנשים מאחורי זה. נכון. יש פה השפעה אמיתית, גם אם בן אדם לא קנה ממני, אבל למד ממני משהו אחד קטן, זה כבר השפעה, זה כבר משהו שהוא שווה לעשות אותו. כן, וזה שם את השם שלך יותר שם, Out there, נכון. ואת יודעת, אף פעם לא יודעת את האדוות של לאיפה זה יכול להגיע, ואני רואה את זה כל הזמן. אני רואה את זה באמת כל הזמן, גם אם באמת... משהו הגיע מתוך ממישהו שבכלל לא קנה ממני אבל זה הוביל לדבר הבא ולרפרנס הבא ולחיבור הבא ו וכולי. נכון. טוב אז בוא, נש... בוא נחזור רגע לעניין שלנו שבעצם הבנו שצריך להסתכל על המספרים אבל לא צריך לקחת את זה כבי-אול אנד-אול זה יכול להיות נכון. עוד משהו וצריך להסתכל על זה ברכות. אבל... Uh, את רוצה שקצת נפרט uh, על עצמנו uh, מה היו היעדים העסקיים שלנו מתחילת השנה, אם הצלחנו להשיג אותם? בא לך ככה uh, לשתף uh, איתי עם המאזינים? אפשר, אפשר. הלאה. אני חושבת שאני אני יכולה לשתף במספרים שככה אני מבקשה בנוח לשתף אותם, או תוצאות שקרו שאני מבקשה mm -hmm. בנוח לשתף אותם כרגע לפחות. Mm -hmm. uh, uh -huh. עכשיו דרך אגב, מי שבקבוצת הוואטסאפ שלי, אני שמה נוטה לשתף הרבה יותר אישי, אפילו מאשר הפודקאסט, לא יודעת למה זה המצב. מעניין, טוב, כי זה יותר קל, בואי, לכתוב וואטסאפ יותר קל מלהקליט פרק. זה נכון. כמה שקל לנו להקליט פרקים. אז קודם כל אני אגיד שנתחיל דווקא ממתנות דיגיטליות נגיד, כי זה משהו שמאוד קל לחשוף אותו. אז היו לי השנה שלוש מתנות דיגיטליות. וואו. כי הנחתי רצה כבר שנתיים ומשהו, מדריך של... איך לעשות, להצליח לעשות יותר ופחות זמן להתעסק במספרים ובזה, mm -hmm. כאילו איך ללמוד, גם לשים לזה אולי קישור בפרק בסוף שלו. Mm -hmm. שהיא רצה כבר מלא מלא זמן, הורידו אותה לדעתי 1200 או אפילו יותר אנשים שכבר נרשמו דרכה. ולפני לא זוכר עוד כמה חודשים, חצ... שלושה ארבעה חודשים אמרתי שאני אעשה מתנה חדשה על קליקאפ, mm, איך נכון. מתחילים לעבוד איתה וכאלה, כי יש המון המון אנשים בתוך הקהילה שלי שאני יודעת שהם מתעניינים בקליקאפ ואין שום מדריך בעברית על איך להתחיל לעבוד איתה. אז בניתי את המתנה. מאוד מאוד מושקעת, מלא עמודים, מלא הסברים ודוגמאות ו... למה בחינם? דוגמאות בעברית. <laughs> למה בחינם? <laughs> שאלה טובה. כן. Okay. סביר mm -hmm. להניח שזה יהפוך מתישהו לקורס דיגיטלי הרבה יותר רחב, mm -hmm. אבל, אבל כן, והורידו אותה, בדיוק הסתכלתי על זה אתמול, לדעתי כבר יותר מ-250 אנשים, משהו כזה. כמובן שהיא גם רצה בממומן, אז בכלל, כאילו אני רואה כל יום הרשמות לזה. ו... באמת באמת מעולה, ואחד הדברים המגניבים שעשיתי בה, ואני מאוד ממליצה לעשות, במייל שיוצא התודה, ובדף תודה שהם נכנסים אליו, ברגע שהם נרשמים, מופיע קישור לקבוצת וואטסאפ שלי. אז הקבוצת וואטסאפ שלי עומדת היום על כמעט עוד שני אנשים, אני ב-148, כמעט 150 איש, שאם את זוכרת, לפני שנה, פתחתי אותה באפריל שנה שעברה, mm -hmm. שנה וקצת. התחלתי מקבוצה של 30 mm, שהייתה שם, זוכרת. לדעתי היינו 30 עד, עד סביבות אוקטובר, נובמבר השנה, ואז היא התחילה לגדול. מדהים, ותראי את הטיימינג. כן. כן, מעניין. ואני חושבת שבאמת אחד הדברים שעזרו לקבוצה הזאת, כן. לי לפחות להבין מה אני רוצה לעשות שם, זו אותה פינה שעשיתי בזמנו, ממש אחרי ה באוקטובר, שאיכשהו התחלתי לחזור לזה, שזה היה משהו, משהו קטן וטוב, משהו כזה שעשיתי. כן. שזה היה כזה שאלה יומית שאני מעלה ואז כל אחד משתף במשהו קטן בשביל פשוט לעודד את האנשים כי הבנו שזו תקופה סופר קשה. אז כנראה זה מה שעזר באמת. כן ואני חושבת שאחד הדברים המשמעותיים זה באמת כל הלמידה שקורית שם הסקרים שאני מעלה זה שאני משתפת נגיד היום אני הולכת לשתף בתוצאות של הקמפיין האחרון שעשיתי שאני פשוט יושבת עם עצמי ועושה סיכום לכל דבר שאני עושה. וזה לא לוקח הרבה זמן, זה לא שאני אומרת עכשיו אני אסגור שבוע שלם רק לסכם את הקמפיין, ממש לא. No. יש לי מסמך מסודר, כמה שאלות פשוטות שאני עונה, וגם תוך כדי הקמפיין אני מעדכנת מספרים וכאלה כדי שאני לא אצטרך בסוף לשבת לעשות הכל ביחד. Okay. <אז>, אבל, אבל בעיקר זה פשוט לשתף בתובנות, לא לשתף ב... בה... המספרים שלי היו ככה וככה, זה לא, זה לא מעניין אף אחד. התוצאות שבאמת מעניינות זה מה למדתי מזה, mm -hmm. ואני כל הזמן עושה ניסויים מעניינים. נגיד עכשיו עשיתי כמה טסטים כאלה מבחינת מיקוד הקהל שאני אני מדברת כאילו, כן, כן. אז עשיתי תוך כדי הקמפיין. כן. טסטים ליעדים שונים זאת אומרת לקבוצות שונות של קהלים בתוך הקהילה שלי כדי באמת גם לשפר את אחוזי הפתיחה והקלקה וגם מן הסתם להגיע לאנשים שזה יותר רלוונטי אליהם ולא לשלוח עכשיו שמונה מיילים לכל הרשימה שלי ולהפגיז אותם שזה בכלל לא מעניין אותם. נהדר. הוא פחות מעניין אותם כרגע. נהדר. אז יש מלא תוצאות כאלה, ואני רוצה שבאמת מתוך זה, אה, רגע, יש עוד נתונים שאת רוצה לדעת, או את רוצה לשתף? שלך, או כאילו כן. שלי. לא, אני חושבת שפשוט רציתי לדעת איך, אם אנחנו כבר מדברות פה, ואז אנחנו קצת משתפות, אז באמת, כן. האם, האם את בתחושה שלך, את עמדת ביעדים העסקיים שהצבת לעצמך בתחילת 2024. זה, זה בעצם השאלה, ה-bottom line. אם, אני חושבת שזה תלוי מאיזה נקודה מסתכלים על זה. מבחינת תוצאות של גודל קהל, הדיוק של העבודה שלי, סוג המוצרים והשירותים שאני משווקת וכאלה, אני חושבת שיש פה התקדמות משמעותית שהיא אפילו בחלקה יותר ממה שחשבתי שתהיה, עד לשלב הזה. מבחינת תוצאות כלכליות, פחות, אני חייבת להודות, באמת. אבל... כן, אבל בסופו של דבר, כשאני מסתכלת על זה, בואי נגיד ככה, אם, וכולנו היינו מאוד מקווים שזה לא היה קורה, אם לא היה 7 באוקטובר, ואני חושבת שכולנו חווינו כן. את ה... כיפור, הדבר הנוכן שזה קרה, okay. והדיכאון וה... והשינוי, וגם, בואי, הקהל שלי הוא ישראלי, גם אם אני יושבת בחו"ל, זה לא נכן. באמת משנה. גם אני עברתי שינוי, גם הקהל עבר שינוי, גם ישראל במלחמה כן, עדיין, זה לא מצב נורמלי. להגיד שהגעתי לתוצאות טובות גם במצב כזה, והאמת שלא הצבתי תוצאות כלכליות, אמרתי, אחרי מה שככה, אני מבחינתי, עצם זה שהעסק ממשיך ואני ממשיכה לעשות, זה כבר הישג משמעותי, mm -hmm. וכל מה שיהיה, אני מברכת עליו, okay. ואני לא משמעה את זה לשנה קודמת. Mm. Okay, כן. אי אפשר באמת להשוות כאילו דברים שקרו בקיץ שעבר שהיו תוצאות טובות נכון. וכולם היו באיזה פריחה נכון. והי כזה וזה, נכון. אי אפשר להשוות את, את זה להיום. למרות שהיא שנה שעברה, תחשבי, הייתה לנו גם שנה של, את יודעת, של כל ההפגנות של המהפכה. נכון, אבל זה ה... עדיין היה יותר טוב כאילו מ... מהשנה הזאת, אני חושבת, תלוי באיזה עסק. ו... יש עסקים שהשנה פרחו בטירוף. שהם, שהם הכפילו את ההכנסות שלהם או יותר, וכאילו, זה מאוד תלוי עסק הרבה, את יודעת. נכון. ותגידי, בגדול ככה, אז קצת מנית את האתגרים שהתמודדת איתם, היו, ואחר כך אני גם אענה על, על אותן שאלות, okay. וגם דיברת קצת על ההרגלים, אולי, אבל תפרטי אולי קצת יותר, על ההרגלים היומיים, או השבועיים, או החודשיים, שעזרו לך להשיג את היעדים האלו עד כה. Okay. ואחר כך נדבר על מה את משנה, אבל קודם... כן. Okay. אז eh, קודם כל אני מתכננת, וזה משהו שאני גם מלמד אותו, אבל אני גם עושה את זה פרקטית בעצמי, אני מתכננת כל שבוע, כל יום, מה אני עושה, מה המשימות שחשובות לי, מנסה לדייק את זה כמה שיותר, eh, כולל גם את ההרגלים שלי שהם eh, כאילו לא קשורים לעסק, אבל מאוד קשורים לעסק, כמו מדיטציה או mm -hmm. אימון או הלכה וכאלה. כן. הכל קשור, זה הכל משפיע על המצב רוח שלי, על הרמת אנרגיה שלי, על הפוקוס והכל. אבל מעבר לתכנון היום ימי ושבועי שהוא סופר סופר חשוב, אני גם עושה תכנון אחת לחודש, בתחילת כל חודש אני רושמת לעצמי את הנקודות mm -hmm. החשובות בפן העסקי, והתחלתי לאחרונה גם להוסיף את הפן האישי של דברים שאני, חשוב לי לעשות החודש, mm -hmm. נגיד עכשיו אנחנו בקיץ אז יש עוד דברים של להיות עם הילדים יותר, כל מיני פעילויות מיוחדות וכאלה. Mm -hmm. וגם ברמה הרבעונית וברמה החצי שנתית או שנתית, אני גם מתכננת קדימה. זאת אומרת, עכשיו נגיד עשיתי סיכום של הרבעון הקודם, רבעון Q2 של 24, mm -hmm. ושל כל החצי שנה, כאילו בהסתכלות קצת יותר רחבה, ועכשיו הזמן, השבוע הזה, זה בדיוק הזמן להסתכל קדימה, לשבת עם עצמי בקפה, בכיף שלי, okay. ולהסתכל על חצי שנה הבאה ולהגיד, אוקיי, מתוך כל מה שעשיתי, ואנחנו תכף נדבר על זה לעומק, איך עושים את התכנון הזה. Mm -hmm. אבל גם להסתכל קדימה, להגיד מה אני רוצה שיהיה שם, מה חשוב לי שיהיה שם, מה אני רוצה לשמר מתוך הדברים שעשיתי ומה אני רוצה לשנות. Mm -hmm. ואני חושבת שההסתכלות הזאת לאחור הסיכומים האלה של אחת לתקופה, אחת לשבוע, אחת לחודש או רבעון או ווטאבר, זה מאוד מאוד עוזר ללמוד. ואנחנו תכף נעבור לשלב הבא של כאילו איך אנחנו לומדות מתוך מה שסיכמנו. כן, איך אנחנו, אנחנו בעצם מייצמות את הלמידה, את, נכון. את המסקנות, את התובנות. נכון. אז רוצה שאני... אז בואי אני... שתפיעו, כן, אוקיי, שתפיעו אסל... את ביעדים העסקיים, והאם הצלחת להשיג אותם וכאלה. אז, אז ככה, בגדול גדול גדול, הנושא של הקורס הדיגיטלי המפורסם שלי, <laughs> <laughs> הוא לא עלה לאוויר, שזה היה דבר, מה שרציתי כן שיעלה אה, בחציון הראשון. Mm -hmm. אני לא מרימה ידיים, ברור שאני ממשיכה לעבוד עליו, אני מאוד מקווה עכשיו לתת לזה את הפוש. אה, אני גם יודעת בגדול למה, אני כל הזמן מנתחת את הסיבות אה, למה זה לא קרה, אז באמת שנשתפתי בשוטף, אה, גם בעסק וגם בחיים, היו לי המון המון דברים ב, ב, בעצם... מאז תחילת המלחמה ואפילו קצת לפני אה, שהייתי צריכה להתמודד איתם והם היו גם גזלני זמן וגם אנרגיות וגם אה, דאגות שהייתי צריכה ממש, ש... מאוד קשה בראש להגיד אוקיי יש לי את הדבר המדאיג הזה אבל עכשיו אני אשב ואני אקליט לי אה, סרטון שמסביר על לא יודעת מה, על אחסון ענן. אה. אני לא, לא הצלחתי לעשות את ההפרדה הזאתי אז הייתי צריכה לחכות שהדבר הזה ייפתר. הוא פחות או יותר נפטר, ואז נכנסנו כבר לענייני חתונה, וכמו שדיברתי, ודברים, וכל מיני בריאות, פה ושם שאלו, אז, אז זה כן, אז הקורס, שזה הדבר המרכזי שלי, לא עמדתי בו, מודה ומתוודה. <אח> מצד שני, כל הדברים שהכנסתי לשוטף שלי, עמדתי בהם, שזה להקליד לפחות שני פרקים. בחודש בפודקאסט, כל יום שלישי, שני, עולה פרק. גם אם אני צריכה להקליט כשאני חולה או בלחץ בשבת בערב, לא יודעת מה. בזה עמדתי, להוציא את הניוזלטר ביום האחרון של כל חודש, אני עומדת בזה. אז הדברים השיווקיים האלו, וכמובן לפרסם כל דבר וכולי, ולעשות המון חיבורים עם כל מיני אנשים, ולקבוע פגישות, כמו שאמרנו קודם, עם כל מיני אנשים שמעניינים אותי, או שאני מעניינת אותם, ואני מפנה לזה זמן, ועבודה שוטפת עם הלקוחות שלי כמובן, ועם לקוחות ומתעניינים חדשים, אז, אז כן, וגם לשמחתי, יעדים כלכליים. שוב, לא מספיק, תמיד אני שואפת ליותר, לי גם עשיתי כל מיני שינויים בתחילת השנה, בסוף שנה שעברה ותחילת שנה הזו, שקשורים לאתר שלי, וכל מיני שינויים שהייתי צריכה לעשות שם, ובמייל שלי, ועשיתי את כל הדברים האלה, וכל דבר כזה זה חתיכת דבר, אוקיי? ואני עושה אותה בדרך כלל עם, עם, עם בעלי מקצוע שעוזרים לי, אבל עדיין, אז... אז זהו, שגם, אז... זה גם פרויקטים שאת אה, עשית וגשם. אבל זאת זה אבל מ... שכילו... הם יותר קטנים יותר, כן. הם קטנים יותר, הם לא גדולים כמו, כמו אה, קורס דיגיטלי, ומה שעזר לי, עזר לי ועדיין עוזר לי, ואני כן בטוח לוקחת את זה קדימה, זה ההרגל, קודם כל... כמו שאתה דיברת על מדיטציה אז אני בעיקר אה, אה, עושה מדיטציה עם פודקאסטים <laughs> לא, לא לא באמת מדיטציה אני פשוט מאזינה הרבה לפודקאסטים וזה יש לי את הרשימה שלי ש, אה, שאני פשוט. אה, דד וcaba, נכון שאני מוסיפה מדי פעם חדשים, אבל הפודקאסטים שלי הם באמת הרגל יומיומי. הרשימת to do השבועית שלי, שמאוד עוזרת לי, ותמיד פה מול העיניים שלי. וכן, וכל חודש אני, כל שבוע, ובטח גם... גם כל חודש, אבל ברמה השבועית אני יודעת מה הדבר המרכזי האחד או השני שאני צריכה להתמודד איתם, גם אם זה דברים פרטיים. אני תמיד ככה אומרת, אוקיי, השבוע אני צריכה, חייבת את זה ואת זה. זה, זה חייב. כל השאר, ויש לי פה רשימה של לפחות... בוא נראה. 25 דברים שאני צריכה לעשות השבוע, ממש יש לי פה רשימה, ואני גם די מגבילה את זה, אוקיי? כי כל אחד מהדברים הוא לא חמש דקות, בסדר? כן. אז זה ההרגל שבאמת, אני חושבת, עזר לי, כן, לעמוד ב... ביעדים. וגם, כמו שאמרתי, הסיכומים הדו חודשיים מבחינת מספרים, ושזה, אני עושה, גם כי אני חייבת, אוקיי? Okay? <laughs> אבל, גם, okay. אבל זה, גם כי זה טוב לי, אני, זה מרגיע אותי, אחרי שאני עושה את זה ו... הרבה פעמים לכל דבר יש איזה גם המשך, זאת אומרת, מספיק שנכנסתי לאיזה חשבונית ופתאום ראיתי בה משהו קצת משונה, שקצת שונה מהחשבונית הקודמת, אז, אז אני הולכת ובודקת את זה, ולפעמים אני או משיגה הנחה, או משנה תוכנית, או מבטלת משהו, וזה גם, יש לזה השפעה כלכלית. אז okay. כן. זהו, זה מבחינת מה, מה שאני יכולה ככה לסכם מהר לגבי המחצית הראשונה של השנה בעסק שלי. אוקיי, אז... והיה פה איזושהי נקודה שאני רציתי דווקא לעלות בהקשר של ההישגים שלנו, הדברים שאנחנו כאילו מסתכלים עליהם, כי נגיד שעשינו כבר את הסיכום, רשמנו את כל הדברים, וקרה איזה משהו השבוע שעבר, שהבנות שלי חזרו מהבית הספר, הן מסיימות עכשיו יסודי. ברכות, וואו. קטע, כן, מטורף. נכון. ואמרו להם לעשות רשימה של ה-achievements שלהם בכל השנים ביסודי. כל הדברים, הן כאילו צריכות לעשות רשימה כזאת מסודרת. אוקיי. Okay. וזה גרם לי לחשוב על הקטע של, כאילו בהקשר של הפרק שלנו, על הקשר של באמת כמה אנחנו יושבות, יושבים וכותבים את מעצמנו את ה... מה השגנו, כאילו מה הצלחנו, mm. כי כמו שאת אמרת כרגע, את כאילו, מצד אחד אנחנו יכולים להתמקד בדברים שלא הצלחנו לעשות, ואז אולי להרגיש טיפה רע עם עצמנו mm. או משהו כזה, וזה כאילו מוריד לנו מהתכנון של המשך השנה. מצד שני אנחנו יכולים להסתכל על הדברים הטובים שכן עשינו גם אם הם לא היו מתוכננים גם עשינו משהו שהוא מחוץ למה שחשבנו שיקרה אבל כן הצלחנו לעשות mm -hmm. אותו וכן הצלחנו אולי להתמיד בדברים בהרגלים. זה נקודות שחובה חובה לדבר עליהם לעשות אותם להדגיש אותם גם אם זה בינינו לבין עצמנו וגם אם זה מול. ה... קהל שלנו, חברים, או פשוט לדבר על זה. לדבר על זה, כי זה משהו שהוא מאוד כיפי, או לכתוב את זה, mm. או להעלות את זה בפייסבוק, או וואטאבר. אני פחות בפייסבוק, בקטע הזה, okay. <laughs> אני חושבת שגם את, <laughs> אבל אין ספק, ודיברנו על זה גם קודם, ש... שאולי יש מקום באמת לשמור את זה באיזשהו אופן מסודר. אז, אז אני אמרתי לך שאני קצת, בניוזלטר שלי יש לי איזה קטע כזה שאני קצת משתפת מה... עשיתי, כלומר הניוזלטר שלי כמובן מופנה לקהל ואני כל הזמן חושבת מה יעניין את הקהל. אבל יש איזה מקום שאני קצת מספרת, ככה ממש בקטנה, על uh, עשיתי את זה החודש ועשיתי את זה החודש וכל דבר גם משפיע באופן ספציפי על הקורס, אז אני, <ע> אז <ע> אני <ע> קצת מדברת על זה וזה סוג של מקום, אבל זה לא מרוכז עכשיו באיזושהי טבלה או משהו כזה, אבל <ע> <ע> אני יודעת שאת עושה את זה קצת בקבוצת הוואטסאפ, אבל את יודעת מה, בעקבות השיחה הזאת אני חושבת שאולי כן, יש מקום... איזה לטבלת או מסמך הישגים כזה, שאנחנו יכולים לפתוח ולראות מול העיניים כמו הילדים, ולהגיד לעצמנו, וואלה, הייתה לי תחושה שעשיתי הרבה דברים, אבל הנה, באמת עשיתי הרבה דברים. נכון. אז רושמת לעצמי, הנה, דף כתבתי, <אח> דף הישגים. כמו <אח> הילדים. אני חושבת שזה נקודה <אח> ממש ממש חשובה, כן. גם בקטע ש... שכאילו גם אם אנחנו מסתכלות רגע על הילדים או בכלל גם על עצמנו מבחינת דברים שלמדנו בתקופה האחרונה. כי נגיד הילדות שלי, הם, היה להם נורא קשה המעבר לפה, עברנו בסוף כיתה א' שלהם לאנגליה, mm -hmm. והיה להם שיפט מאוד מאוד רציני וכל הזמן אני אומרת להם, תקשיבו, זה שעשיתם את הצעד הגדול הזה. ועברתם את זה פעם אחת, להיכנס למקום שאתם, עם שפה שאתם לא מכירות, אנשים שאתם לא מכירות, ולהיכנס, לקפוץ למים עמוקים מאוד, וואו. עשיתם את זה פעם אחת, המעבר, נגיד, כשיהיה בחזרה לישראל, או המעבר לתיכון, או כל מעבר גדול בחיים, והולכים להיות הרבה נכון. כאלה, כבר עשיתם משהו שהוא מספיק גדול ומשמעותי בשביל להגיד, אוקיי, יש לי את הרקורד לזה, יש לי את התעודה שקיבלתי שאני עשיתי משהו כזה גדול, אני יכולה להיות מאוד גאה בעצמי ולזכור את זה תמיד, שעשיתי את זה. וזה ייתן לי את הכוחות ואת היכולות להאמין בעצמי שאני יכולה לעשות את הדבר הבא. נכון. אני עושה את זה הרבה פעמים בראש, כשאני מסתכלת בכלל על החיים שלי. עשיתי את זה, ועשיתי את זה, ועשיתי את זה, ועשיתי את זה. <laughs> וזה נכון, זה, זה, זה מרים, אבל אני אומרת, גם ברמה... נכון, אנחנו הרמה... שוכחים את זה. כן, זה מדהים איך המוח שלנו עובד בקטע הזה, זה מטורף. כן. אבל אני אומרת, אפילו בקטע ה... העסקי, ולא רק העסקי, אגב, בגלל זה אני גם אוהבת את הדפים שלי, כי אני, אני עדיין שומרת אותם, ואני אמרתי לעצמי השבוע שאני צריכ יותר, אבל לפעמים אני באמת יושבת ומסתכלת עליהם כדי לראות כמובן מה עוד לא עשיתי ולשלב את זה מתישהו, לכתוב את זה ב to לעוד חודשיים כזה, אבל אני גם מסתכלת ואומרת וואו. וואו, אבל אולי כדאי באמת לקחת היילטים ולס... ולרכז אותם, זה יכול להיות חמוד. את יודעת מה, אני אנסה לעשות אחד. את זה, אולי נדבר על זה בפרק אחר, מה את אומרת? לא, כן, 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 <laughs> או, או יצא מזה פוסט או משהו, לא יודעת, נראה פוסט ולא בבלוג. ולא. <laughs> תגידי, רצית לשאול אותי, ככה, בתכנון שלנו אמרנו שהוא גם נדבר אולי בגלל שאנחנו במצב כזה של אי ודאות כלכלית, בגלל כל מה שקורה אחד. בעולם, לא רק בארץ, גם בארץ, אבל גם בעולם. גם אצלכם באנגליה יש קוראים דברים, בערך, <laughs> מאוד <laughs> דברים, כן, כן, המון דברים, <laughs> בצרפת, בכל מקום בעצם. את רוצה שנדבר קצת על ככה, תן איזה... בעצם איך את ממליצה לתכנן קדימה במצב הזה, שאנחנו כרגע במצב של אי-ודאות? האמת שאנחנו כבר שנים באי-ודאות, אבל זה הולך ומחמיר. כן. אז מה את חושבת על זה? זאת אומרת, איך לעשות את זה בצורה נכונה? בצורה מאוד מאוד פשטנית וכוללנית וכללית. אני ממליצה לא להיכנס להרפתקאות יקרות. אלא אם כן באמת יש לכם את הכסף בצד וכל שאר הדברים מסודרים וצבעתם את זה ואתם יודעים שאתם תהיו בסדר גם אם תשתמשו בכסף הזה. Uh, בטח ברמה העסקית. אז כן, תתכנן קדימה, אבל פרויקטים יותר קטנים, ותמיד יש הרבה כאלה, לא תמיד צריך לשאוף, רק למצוא את הפרויקט היקר, המושקע, זה שאני צריכה לשלם הרבה כסף, יש הרבה פרויקטים קטנים, שלא עולים אלפי שקלים, או אולי מאות שקלים, אלף שקל, לא יודעת, לעשות את דברים ברויקטים היותר קטנים, ולצד זה לשמור על הרגלים יומיים, שבויים, חודשים, כמו שדיברנו, שהם עוזרים לשמור על סדר, על שליטה, וכמובן להיות פתוחים. לשינויים ולהתאים את התוכניות בהתאם, אז זאת אומרת, כן מצד אחד לשמור על איזשהו מעקב, להיות קצת יותר שמרניים בקטע של הוצאות עסקיות, וכל הזמן להיות ככה פתוחים וערים להזדמנויות ולשינויים. כן. וגם אני חושבת שמבחינת הפן שלי, של איך uh -huh. אני מסתכלת על זה, כדאי לנו עכשיו במיוחד להתחיל לחשוב על כל הכלים והמערכות שאנחנו משתמשים בהם mm -hmm. וגם על בכלל המתודות של התכנון שלנו קדימה mm -hmm. ולחשוב מה עובד לנו בדיוק. ומה פחות עובד לנו, כן. זאת אומרת במה אנחנו רוצים להתמקד, מה באמת עוזר לנו, לפעמים דווקא להוריד מערכת מסוימת יכול לעזור לנו מאוד, מאוד. ולהגיד אוקיי זה פחות עובד לי עכשיו, בוא נוריד את התשלום לזה. ונשתמש בדברים אחרים, וכל הזמן להיות עם היד על הדופק הזה של מה עובד ומה פחות עובד, וזה נכון לכל תחום בעסק שלנו. Mm -hmm. אני חושבת שאמת את עם הכלים שלך יכולה מאוד uh, לעזור בדבר הזה. Uh, אז, uh, וזה זה בדיוק עונה על הדברים של כן לעשות איזשהו פרויקט שהוא לא מאוד גדול, ויכול לעשות mm -hmm. שינוי uh, מאוד משמעותי. נכון. טוב, מה, על מה עוד אנחנו רוצות לדבר? אז אני חושבת ששני הנושאים הבאים שדיברנו, זאת אומרת עד עכשיו דיברנו על לסכם את מה שהיה mm -hmm. ועל לתכנן קדימה במצב של היוודעות, ככה נגענו את זה בקטנה. Mm -hmm. דיברנו קצת, ואנחנו אולי כדאי שנרחיב על זה, על למידה מתוך העשייה שלנו. זאת אומרת, אחרי שכבר סיכמנו, מה אנחנו לומדות מזה? Mm -hmm. ואולי כל אחת תשתף ככה בדברים שאת ואני לוקחות ממה שכן סיכמנו עד עכשיו. למשך הדרך, ואז נדבר על התכנון שלנו קדימה. שאני אתחיל? כן. אז אני חושבת שקצת יותר, באמת למדתי את הקטע הזה של להיות יותר רכה כלפי עצמי עם התוכניות וזה, ושאם הדברים לא קורים, אז כנראה יש להם סיבה. זה לא אומר, שוב, להרים ידיים, זה לא אומר ש... אבל אני כל הזמן מחפשת את ה... אני יודעת שיש משהו שם... שכן, שאני צריכה עוד לפצח, שמאט אותי בדברים מסוימים, ואני כל הזמן כן מחפשת את זה. אז זה, זה בעיקר, ולהמשיך את כל הדברים שאני עושה, כי אני כן רואה שיש לזה תוצאות, כמו שאמרנו בהתחלה, גם, לא רק המספרים, אבל גם התגובות שאני מקבלת. אני, אני יכולה להגיד לך באמת, בא, אולי, ש, לא יודעת, שבוע האחרון קיבלתי לפחות... שלוש תגובות שונות מאנשים שונים שאומרים לי, וואו, אני מעריצה שלך. ואני אומרת, וואו, כאילו, טוב, אוקיי. מה עשיתי? לא, כאילו, זה קצת הביך אותי, זה היה נורא חמוד. וממש שניים שכתבו לי בוואטסאפ על הניוזלטר ועל הפודקאסט ועל הכל, ואיזה יופי, ואיך, וואו, אני ממש אוהבת את זה. ואני אומרת, אוקיי, אז אני למדתי שגם הדברים האלה חשובים. Yeah, yeah. להמשך הדרך, okay. זאת אומרת, לא רק המספרים, אלא גם מה שאני איך להיות רכה כלפי עצמי, ושהדברים ושה, האלה חשובים לי, התפיחה על השכם החיצונית הזאת. Yeah. ולהמשך השנה אני פשוט לוקחת את זה, כמו שאמרתי, להמשיך עם, עם ה... עם המטרות האלה, המטרה הגדולה הזאת, היא שפשוט, היא מטרה מאוד גדולה שיש לה הרבה רבדים, once היא תהיה בנויה, אז היא תשפיע על הרבה מאוד דברים, אז אני צריכה קודם שהיא תהיה בנויה, כדי שאני אוכל לתכנן לפרטי פרטים את ההלאה. אז זהו ככה בגדול אצלי. ואת? אז אני, מתוך הסיכומים שעשיתי עד עכשיו, קודם כל אני לוקחת מזה שאני עושה את ההרגלים שלי נכון, זאת אומרת, את ה... השיווק הוא נכון, הקמפיינים טובים, המוצרים שאני משווקת טובים, וגם לאחרונה בתוכנית שנפתחת ממש השבוע של הופכים תכנון לשגרה, mm -hmm. אז עכשיו מחזור שלישי שלה, ולקחתי ולמדתי 오. מתוך האנשים, שלחתי להם סקרים, שבואו תשתפו אותי מה עבד, מה פחות עבד, מה הייתם רוצים לראות בתוכנית, ובאמת עשיתי שינויים בתוכנית, במבנה שלה, באיך אנחנו, איך זה קורה, כמה פגישות וכאלה. כדי שזה יותר יתאים למה שאנשים mm. מחפשים כרגע, וייתן ממש את הערך המשמעותית יותר גבוה אפילו ממה שהם משלמים כל חודש, mm -hmm. כדי שהם באמת ירגישו את השינוי הזה משמעותית. וזה משהו שאני מרגישה שהוא מאוד מאוד טוב, זאת אומרת, השינויים האלה, מה שאמרתי מקודם של לקחת ולשנות ב-1%, זה לחשוב כל הזמן, גם אם יש משהו שהוא עובד וטוב ונמכר והכול בסדר, אוקיי, okay, עכשיו איך אני יכולה ללמוד עוד? איך אני יכולה לשפר אותו עוד? האם יש איזה שינוי בדף נחיתה שאפשר לעשות, במסרים של השיווק, במוצר עצמו, באיך שאני עושה את האונבורדינג של הלקוחות, שזה משהו שאני מאוד uh, מקפידה עליו, וזה אחד הדברים שאני רוצה באמת לשפר בהמשך השנה גם בדברים אחרים, mm -hmm. זאת אומרת, גם אם אנשים בונים לדברים שהם לא בקמפיין, אז מה קורה אז? האם הם משאירים לי הודעה? תוך כמה זמן אני חוזרת, מה קורה עם זה, איפה אני מקבלת את ההודעה, כל מיני אוטומציות קטנות כאלה שצריכות לקרות. אז זה שינויים שהם מאוד מאוד קטנים, מלא משימות פצפונות כאלה, mm -hmm. אבל בסופו של דבר ההשפעה של זה היא... מאוד מאוד משמעותית, כי ברגע שהתהליך עובד חלק יותר, זה עובד יותר טוב. אני רוצה זה לשאול... זה כסף שבן אדם אחד אני לא יכולה להרשות לעצמי, נכון, שדברים לא יעבדו חלק. אז אני רוצה לשאול אותך משהו, קודם כל, זה גדולה באמת שאת מקשיבה למה ש... כאילו את שואלת ומקשיבה לפידבק, ושאת מיישמת, אני מניחה שאת לא מיישמת את כל, כל הצעה וכל רעיון שמישהו נותן, כן? Mm -hmm. כלומר, יש איזה נכון. מקום שאת אומרת, אוקיי, <laughs> אני מבינה שהייתם רוצים את זה ואת זה ואת זה, אבל זה לא ישים. נכון, אז כן. את עושה את הקאט הזה, כי זה לא, לא קל לקבל משוב ואולי, ואת יודעת, להגיד, וואו, עד עכשיו לא עשיתי את זה, ואיך מכרתי את זה בלי הדבר הזה, ועכשיו צריך ל... אז זה גם, זה באמת גדולה ל לעשות את זה. נכון. Uh... מצד שני, שום מוצר, שום שירות, הוא לא מושלם נכון. אף פעם. נכון. ו וככל שאנחנו נעשה את זה יותר, אז נגיד עכשיו, הדף נחיתה שעשיתי, עשיתי בו שינוי, הוספתי את התמונות תדמית החדשות נכון. וכאלה. ואני רואה באמת, כשאני מסתכלת בסיכום קמפיין, mm -hmm. אז אני רואה שהאחוזי המרה, זאת אומרת כמה אנשים נכנסו לדף, לעומת כמה אנשים רכשו בפועל, יחסית מאוד גבוהים לשאר המקומות האחרים שיש לי. Mm -hmm. ואז אני אומרת, אוקיי, אז הדף הזה טוב, נמשיך איתו. זה לא שאני, יכול להיות שאני אוסיף בו המלצות ודברים כאלה, אבל בגדול, ברגע שאני רואה שמשהו עובד טוב, סבבה, אז אני לא צריכה להמשיך לשפר אותו כרגע לפחות, mm -hmm. ואני יכולה לפנות את המשאבים האלה שלה, לשפר משהו ל... פרויקט אחר, או למשימה קטנה אחרת. את יודעת, לפעמים, אנחנו דווקא בריאות הקטנים האלה, אנחנו אומרים, יאללה, אני אעשה את זה טיק-טק וזה, אנחנו לא יכולות אפילו להתאפק, כי זה גם כיף. אז נכון. זה מאוד מאוד כיף. נכון. את יודעת מה, אפילו הידיעה, שיש לי שתיים שהם היו בתוכנית מתחילת הדרך, והם ממשיכות עכשיו למחזור השלישי כבר. והם ראו את השיפורים, והם מתלהבות מעצם זה שהתוכנית עצמה משתדרגת. וכאילו, כי הן מרגישות אותה. חלק מה... את יודעת, מדור המייסדים. זה נחמד נכון, גם, נכון, התחושה זה, הזאת. זה מאוד מאוד כיף. נכון. גם בשבילי זה מאוד כיף להיות איתם, וגם אני חושבת שבשבילהם זה נכון. מאוד מאוד כיף לראות ש... שזה הולך ומשתפר ומשתבח, ועוזר להם יותר אפילו. אז תראה, אנחנו כמעט ב-50 כן. דקות, אז אנחנו לא רוצות לעבור את השעה, נכון? אז בואי נכון. ננסה לדבר ככה בדקות שנשארו, על מה הלאה, נכון? כן. על תכנון מחצית השנייה של 2024. ואני נכון. חושב, אני רוצה לשאול אותך פה שאלה, בסדר? כן. את בעצם הגורו, הגורואית, <laughs> המומחית, האקספרט <laughs> של תכנון, בסדר? שגם כן. של יישום, אבל גם של תכנון. האם אה, את מתכוונת... לשנות או להשאיר את הדרך, את השיטה, את המתודה שבה את ניגשת לתכנון המחצית השנייה. אני לא מדברת כרגע על, הת... על, ה... על מה את רוצה לעשות, אלא על ה... איך את ניגשת לתכנון, את מבינה את ההבדל? כן. Yeah. אוקיי, okay, אז yeah. תגידי לי אם, אם יש לך, אם את בעצם לעצמך או אפילו עבור הלקוחות שלך, האם את נשארת עם אותם כלים, עם אותם דרכים או משנה, או משנה משהו? אני חושבת שהרוב יישאר אותו דבר, כי אני רואה שזה עובד. Mm -hmm. מבחינתי, הדברים המשמעותיים שבאמת עובדים לי, וזה משהו שאני גם מלמד אותו בתוכניות, זה לעשות את הפן הזה של לחשוב על התכנון, לחשוב על מה אני רוצה שיקרה, הרבה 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 לפני שאנחנו בכלל נכנסים לאיזושהי מערכת. Mm -hmm. ובגלל זה אני גם עובדת ב... וזה משהו שהתחלתי לשתף אותו לאחרונה, וראיתי שאנשים עפו על זה בסטורי, mm -hmm. באינסטגרם, אז אני אשתף אותו יותר. אז יש לי, כמו שדיברנו על זה בעבר, יש לי בולה ג'רנל, כאילו יומן כזה שהוא נקודות, הכל פתוח, ואני מציירת את כל הדברים, ומדבקות, וכל מיני דברים כיפים ושמחים. Mm -hmm. אבל שם אני באמת עושה הרבה מאוד דפים של חשיבה, mm -hmm. גם על התכנון עצמו, על איך אני מתכננת, איך אני מסכמת, איזה שאלות אני שואלת עצמי. וגם בכלל, מה אני רוצה שיקרה קדימה. זאת אומרת, איזה תובנות עולות לי מתוך מה שתכננתי, מתוך מה שסיכמתי, ועכשיו אני אומרת, אוקיי, בוא ניקח את מה שזה, ונפרק את זה בתוך התוכנית החצי שנתית הבאה. אז בואי, את נשארת באותם כלים שאת כבר עובדת איתם כרגע. בגדול כן, אני חושבת שהכלים עצמם גם אני משנה, כאילו כמו שאני משנה את התכנון שלי וכמו שאני משנה את הסיכום אחת לתקופה ומדייקת, מוסיפה שאלות, מורידה שאלות, כאילו כל הדברים האלה מאוד מאוד דינמיים. את עשית שינוי מאוד גדול שעברת נגיד מתכנון, תתקני אותי אם אני טועה, באסנה לקליקאפ למשל. נכון. אז זה עשית שינוי גדול לפני שנה בערך. למרות שאני חייבת להגיד שזה השינוי הפחות גדול שקרה. כי התוכנות עצמם, ההבדל ביניהם הוא מבחינתי לפחות לא משפיע בפן של כמה, איזה דברים אני מתכנת לעשות. לא, קדימה, אני מדברת על השיטות. של איך אני מפרקת את הפרויקט. אני מדברת על שיטות וכלים כרגע, לא על מה. אז, אז השיטות שלי בעיקר מת, מתרכזות את האמת בבולג'ן על עצמו. זאת אומרת, אני חושבת ששם חל השינוי המשמעותי. בעצם זה שלמדתי את השיטה הזאת יותר, בעיקר בשנתיים האחרונות, גם קראתי את הספר וגם ככה יותר למדתי את זה לעומק ביוטיוב וכאלה. כן, ודיברנו על 음... זה בפרק שעשינו על, על שיטות אנלוגיות ודיגיטליות. נכון. לא זוכרת נכון. כרגע את המספר, לא אצלי ולא אצלך, נכון, זה לא שני... מול העיניים. לא, חפשו קישור. כן, חפשו קישור. לא, נשים קישור אחרי כן, זה. אני רושמת. כן, אוקיי. אז באמת, אני חושבת שמעבר לזה של איפה אני מסכמת, האם זה מחברת או תוכנה או לא משנה מה, איזה שאלות אני שואלת את עצמי? זאת אומרת, אם אני מסתכלת על ה לשנות את התכנון, איזה שאלות אני שואלת את עצמי, מה מעניין אותי לדעת כשאני באה לתכנן <אח> קדימה? מה מעניין אותי לדעת כשאני באה ועושה סיכום של תקופה? <אח> זה הדברים המעניינים, וזה הדברים שבהם אני כל הזמן לומדת ומשתכללת, כדי באמת לשפר את זה, כדי להפוך את זה למשהו שהוא, שמוציא יותר תוצאות, שלומדים ממנו יותר דברים <אח> מעניינים. <אח> אוקיי, אני לא קצת פילוסופי, אבל... קצת, אבל, אבל בסדר. זה תמיד טוב נכון, לנשמה. נכון, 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 זה באמת הצעד הנשמתי. אז תראי, את האקספרט בתחום הזה, אז אני, אין לי יותר מדי מה להוסיף בדבר הזה. אני יכולה להגיד רק בגדול שאני גם דבקה בכלים שלי כרגע. אני יודעת שרשמתי לי איפשהו שמתישהו אני אנסה את הקליק אפ. אני זוכרת. אני חושבת שמכל הפרויקטים קדימה שיש לה. נכון, אז זה לא כרגע בעדיפות. נכון, בדיוק. אני מניחה שמתישהו אני כן אגיע לזה, אבל זה כרגע לא בעדיפות, ואני, מבחינת הכלי תכנון, אני נשארת עם הכלים שיש לי, הם עובדים לי. אבל עכשיו, עוד פעם, אנחנו קצת ככה רוצות לגעת, אולי לשתף אחת את השנייה ואת המאזינים, אם יש לנו משהו שלא אמרנו לגבי מה הלאה. ככה, נראה לי שדי עברנו, כשדיברנו על האחורה, קצת דיברנו גם על הקדימה. אז יש משהו שלא אמרנו אולי? כי... מה הדבר המשמעותי שאת הולכת לעשות בחודש שנה הבאה? אמרתי, בואי תנחשי. אמרת שזה הקורס. נכון, יופי, תקשבת לי. אבל אני אגיד בגדול, שוב, מה שאמרתי קודם, להיות, אני מאוד ריאלית, ואני מעודדת את המאזינים שלנו, גם להיות ריאליים, לבדוק באמת את ה... נגיד... עכשיו, לפני החופש הגדול, ואת עם ילדים הרבה יותר קטנים משלי, כאילו צריך להיות ריאליים בכמה אנחנו באמת נצליח להשיג מבחינה עסקית, אוקיי? כן. אנחנו עם הילדים, יש חופשות, יש דברים, אז להיות ריאליים מאוד, אבל לא רק לחודשיים של החופש, אלא גם קדימה. ו... אני יכולה להגיד לך משהו פה על הקטע הזה, כן. שדווקא מהסתכלות של שנה שעברה, mm -hmm. בסיכום, אני חושבת שזה היה סיכום שנה קודמת שעשיתי. ואמרתי לעצמי, אוקיי, אני הולכת לעשות עכשיו השנה קמפיינים כל חודש, כל חודש, כל חודש, אבל <laughs> באוגוסט, אני לא עושה קמפיין, whatever, no matter what, לא נוגעת בזה, אני באוגוסט עם הילדים, הם בבית. אני לא מקליטה פרקים לפודקאסט, אני לא... אין לך מספיק במאגר. אולי. כן. גם יש לי מספיק, וגם את יודעת שזה בסדר. יש לך עונות, גם, אז... יש עונות, מותר לי לקחת הפסקה, הכל בסדר, אנחנו עושות את זה כבר כמה, יש חמש שנים, שש שנים, אני לא יודעת כמה. כן, חמש שנים כמעט. כן. נכון, אפשר. יש זמן, הכל טוב. אז אני אומרת, מצד אחד זה ריאליים, מציאותיים, מצד שני כן צריך להיות שאפתניים קצת. <אח> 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 ואני חושבת שבהסתכלות שלי קדימה, אני כל הזמן חושבת גם מה יכול לעזור לי. כלומר, מה עוד חסר לי שיכול לעזור לי? אם זה באמת איזושהי תוכנה. עכשיו, למשל, סתם, כאילו, זה לא קשור כל כך לעצם העניין, אבל זה שרכשתי בכסף, תוכנה להאזנה לפודקאסטים, את פוקט קאסט, שאני נורא אוהבת, ואני משלמת עליה עכשיו, אה, לי 75 שקלים לשנה הקרובה. אז זה זה... זה אני בכלל לא חשבתי על העניין הזה כשרכשתי אותה, אבל uh, כי כן, אני יכולה גם להאזין דרך ספוטיפיי ודרך אחרות שהן נכון. עלות תשלום, אבל עצם העובדה שרכשתי אותה והראית שאני יכולה שם לקדלג דברים לתוך פולדרים, uh, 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 זה גרם okay. לי... כאילו אמרתי, אה, זה בדיוק ניהול מידע, אז עשיתי על זה סרטון. זאת אומרת, יש כל מיני תוכנות שהן לאו דווקא מאוד יקרות, שיכולות גם לעזור לי בעסק, וכמובן, אם זה יועצים או קולגות שאפשר לדבר איתם, כל דבר שיכול לעזור לי אה, לקדם את הדברים, אז כן אה, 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 לראות מי הם ומה הם, ובעדינות לעשות את זה. נכון. אה, אז אני, אה... נגיד עכשיו עשיתי מנוי... לפחות עכשיו זה לחודש, ויכול להיות שאני אמשיך אותו בהמשך גם לשנה שלמה, לצ'אט GPT. אה, אז גם אני עשיתי כמובן. ואני עפה עליו, אני חושבת שזה אחד ה... כמו שאני קוראת לזה, ג'יפה. כן. כאילו, העוזרת האישית שלי, כל דבר אני מבקש ממנה לעשות, והאמת שזה מאוד מאוד חוסך בדברים מסוימים, אני הצלחתי לעשות שם מלא דברים מגניבים, שיכול להיות שאנחנו באמת... נעשה פרק אז בהמשך. אז לא, זה אה, הפרק אה, הקודם אצלי, על הדברים האלה, 92, זה פרק שהקלטתי באמת לגמרי בעזרתו, אה, תאזינו, זה על איך לייעל את הוצאות המזון אה, בתקציב שלנו, ופשוט... כולו מבוסס על דיאלוג שהייתי, שעשיתי עם, עם קלוד האמת, לא עם צ'אט GPT הפעם, החלטתי לנסות אה, אה, צ'אט אחר כזה ו-AI אחר, וזה היה נורא מצחיק, כי הוא עלה דברים שבכלל לא חשבתי עליהם, ואז בכל הפרק אני כאילו מקריאה את הדברים שהוא הציע לי, ואומרת מה דעתי עליהם, אוקיי, חלק היו לא, בכלל לא ריאליים מבחינתי, וחלק היו וואלה, הברקה, אז, <אז>, אז, אז נורא כיף, אז זה באמת שווה את ה-20 דולרים האלה. שכן הולך לקרות בקרוב, no. ואנחנו עושים עליו לינק זה. השבוע יעלה קמפיין לאתגר קיץ חדש שאני עושה עם חניה קשור בוער. נכון, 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 אני לא יודעת פרטים, אני יודעת לפיתוח, שזה קורה. זה, זה קורה, אנחנו עוד לא שיתפנו מה מימו, כאילו מה הולך להיות שם, ואני גם לא אשתף עכשיו כי זה סוד. נשמור mm -hmm. <תאז> אתכם כן את באמת במתח עד עוד את יומיים. טיזר, כן. האמת שכשהפרק הזה יהיה באוויר זה כבר הרשמה לאתגר פתוחה, אז... תכנסו פשוט לתיאור של הפרק ותראו את הקישור. אבל אני יכולה לספר שאת כל האתגר הזה, את הדף נחיתה, את המסרים השיווקים, הכל כתבנו ביחד בעזרה של צ'אט GPT, כמובן שהסתמכנו על דפי נחיתה קודמים ועל איזה, זאת אומרת, כאילו כן נתנו הרבה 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 ידע, אבל גם הסתמכנו על, ה גם על היכולות של... אז גם שם תעשו אותם מאחורי הקלעים, איך עשיתם את זה? סביר להניח שאנחנו ננסה על זה איזשהו פרק בהמשך, כי זה היה באמת, אנחנו שתינו עפנו על זה, תוכנית בטירוף, כי באמת זה, זה, זה כלי מטורף, נכון. כאילו היכולת לבוא ולנתח, אבל אחד הדברים שאני כן מאוד אהבתי, זה שאת הפן היצירתי של האתגר, כאילו איזה משימות יהיו ואיך הקונספט יהיה וכאלה, זה דווקא לא היה הוא, <laughs> הצ'אט. זה היה כאילו השיתוף בינינו והדברים שאנחנו חשבנו שיכולים להיות מגניבים. וכאן. ואז מתוך זה אמרנו, תפתח את זה עכשיו, תעשה את הטקסט עצמו. אין, אין תחליף לראש של בן אדם, בואי. ברור, אז, אבל, אבל זה חוסך כל כך הרבה זמן, נכון. שאמרתי, אם היינו צריכות לשבת בפועל ולכתוב את הדף נחיתה ולעצב את הדף, זה היה לוקח לפחות חודש עבודה וקיצרנו mm. את זה לבערך שבוע. וואו, מדהים. אז אני גם עושה, כאילו, אני נמצאת בכמה קורסים וסדנאות של AI, וכן, בוא נגיד שכל נושא של ה-AI, לא רק השימוש בו, אלא גם הלמידה לוקח לי עכשיו לא מעט מהזמן, אבל אני אוהבת את זה מאוד. בוא נראה אם, אהב, לא, אם חסר לנו משהו, נראה לי ש... לא, שעברנו, שעברנו הכל... פחות או יותר על הכל. מי שרוצים את השאלות נוספות, או ריכוז של השאלות, מה לשאול את עצמכם בסיכום חצי <אח> שנה, <אח> אז אתם יכולים כמובן, כמו שאמרתי קודם, לחזור לפרק הקודם, פרק 95 אצלי, <אח> שגם אליו יהיה קישור פה בסוף, בתיאור הפרק. <אח> <אח> ופשוט יש שם את כל השאלות, אתם יכולים לעצור את זה כל שנייה, לכתוב לעצמכם את הדברים. Uh, ואם מישהו ממש ממש רוצה את רשימת השאלות כגוגל דוק, אז תכתבו לי בוואטסאפ ואני אשלח לכם את זה. אה, זו נדיבה שאת. <laughs> אגב, בפוקטקאסט אפשר לעשות בוקמרקס בתוך הפרק עצמו. את יכולה ממש לסמן לך איפה שהיה משהו שככה את רוצה ממש לחזור אליו. זה, אז יש <laughs> את זה גם בספוטיפיי נראה לי. יכול אני... להיות, יכול להיות. אני פשוט לא אוהבת <laughs> את ספוטיפיי <laughs> <ואני> לפודקאסטים. <laughs> <laughs> שלא ישמעו כן. אותי. אוקיי, <laughs> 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 okay, אז בואי נסכם. כן. <laughs> <laughs> מה דיברנו היום? אז דיברנו על סיכום חצי שנה, ודיברנו על איך לעשות את הלמידה מתוך הסיכום הזה, מה כדאי להסתכל על הדברים האלה, וגם על תכנון קדימה. ושיתפנו מהעסקים שלנו, מהחיים שלנו. נכון, ואיך לתכנן גם במצב של היוודעות, נגענו בזה ככה בקטנה. נכון. כן, עשית לי חשק באמת לעשות את הדף הישגים הזה. שאני אשמח לראות אותו. אנחנו, <laughs> בטח, אתה <laughs> חייב, אני אעשה אותו ואני זה. ואני חושבת שבאמת, אנחנו נשמח לשמוע מהמאזינים, אם יש למישהו ככה תובנות, לקחו משהו, או שיש להם דרכים יותר טובות, אנחנו תמיד ככה פתוחות, אפשר להיכנס לקבוצה שלך ולשתף שם, נכון. יש לך גם קבוצה בפייסבוק, נכון? את רוצה גם שם? אה, נכון, למרות שהיא פחות פעילה, אז אני הייתי שמחה שיבואו בעיקר לקבוצת אוקיי, וואטסאפ, וואטסאפ. נכון קבוצה באמת <אח> חמודה מאוד ופעילה ויש שם אנשים ככה תותחים, אז, אז בכלל. גם אצלי, גם הקבוצה שלי של ניהול מידע אישי ועסקי בעידן הדיגיטלי בפייסבוק. אני מנסה מאוד להניע אותה, אבל אני צריכה שעוד אנשים יניעו אותה ולא רק אני, אז זה גם מאתגר, אבל תמיד אפשר לחלוק איתי במייל או בוואטסאפ. ומה עוד? אז יש לנו פה בנוט של הפרק, מבחינתי. אני אשים את הלינק, ל... כל מיני דברים שאמרנו במהלך הפרק כמובן, אנחנו נשים, נקפיד על לשים את הכל, וגם evet. לינק להורדה של חוברת חדשה שלי ואקסל של משימות כלכליות לבעלי ובעלות עסקים עצמאיים, בעלות של מחיר היכרות של 100 שקלים, שאפשר להוריד אותה, לקבל את זה הכל ישירות למחשב, ולעבוד גם עם החוברת וגם עם האקסל. וכמובן את הדברים הרגילים, את החוברת שלי של הריכוז מקומות אחסון, ואצלך? נכון. ואצלי גם יהיה לכם איזה קישור לאתגר קיץ שמתחיל אוטוטו, ואת המדריך המקיף של איך לעבוד עם קליקאפ, או מתחילים להקליקאפ, שגם יש קישור אליו, ואני אשים אולי כמה מתנות נוספות שקיימות כבר. ואתם יכולים כן. פשוט להיכנס ולהוריד אותם. נפנק את המאזינים. ממש כן. ממש מגיעים. נפנק את המאזינים עם כל מיני uh, מתנות וכמובן, ודברים. וכמובן את כל הפרקים הקודמים שהקלטנו כבר ביחד, שאנחנו עכשיו מספר שמונה yeah. כבר. כן, היא ו... מתאונה שלמה של, <laughs> של... של פרקים. כשמשהו <laughs> <חלק laughs> <שלנו. laughs> עובד אז משכפלים אותו, לא? זה גם <laughs> חלק <laughs> מהמסקנות. טוב, <laughs> שרון, אז היה לי כיף כרגיל, וגם ולק... אני לי. למדתי ורשמתי לי משימות, אז... <laughs> גם אני. אז יאללה, מאזינים, תודה רבה שהייתם איתנו. ו... וכמובן רקע לפני שהם הולכים, מה? אם אתם רוצים לשתף את הפרק הזה עם חברים, וכאלה, אם זה מעניין, אנשים אחרים, אם זה מעניין אתכם זה בטוח מעניין גם אחרים, נכון. אז תשלחו את הפרק הזה לכל מי שנראה לכם שיכול להיות רלוונטי בשבילו. נכון, לשתף <אז> גם בסטורי, אנחנו תמיד זה שמחות שככה מראים נכון. את הפרק בסטורי ומתייגים אותנו, בקיצור, תעשו את הדברים שאתם כבר יודעים שצריך לעשות, אנחנו סומכים עליכם. ואנחנו פה עד הפרק הבא. נכון, ונתראה בפרק הבא. יאללה ביי. ביי.